אנחנו לשיחה הראשונה, יורם מלצר, שלום לך. שלום רב. שלומך. בסדר, בסדר, חוץ זה שאני שומע אותך מקוטע, אני את עצמי, אני מקווה שאני שומע יפה. אנחנו מציינים השבוע את ה-1 בספטמבר. וחוץ מן הקלישאות האלה של חזרה לספסל הלימודים, איפה שמזמן אין ספסלים, רציתי לנצל את ההזדמנות ולקחת שתי זוויות על, על העניין הזה של 1 בספטמבר. יום שאגב אני ממשיך לחוש בו הקלה. למרות גילי המתקדם, אני עדיין מאוד חש את, את התחושה הטובה הזו שלא אני צריך ללכת לבית הספר ב-1 בספטמבר. ממש כן, זאת הקלה אמיתית, אין ספק. כן, זה חזק. בכל אופן, אני בטוח שהרבה מאוד מורים בבתי ספר יסודיים, בבתי ספר התיכוניים, משייפים בסוף השבוע הזה את ההנחיה הגורפת שלהם, שאני רואה אותה מהילדים שלי, ובכלל, לא להסתמך על ויקיפדיה. לא לעשות שיעורי בית מויקיפדיה, לא לקחת אותה כמקור, לא לסכם ממנה, בוודאי לא להעתיק ממנה. ואני רוצה פה להגיד דבר כפירה. אני רוצה להגיד שויקיפדיה זה דבר טוב, אפילו דבר מצוין. עבור המאזינים שלנו שאולי לא מכירים הויקיפדיה, זו מין אנציקלופדיה אונליין, שכל אחד יכול לכתוב בה ערך, כל אחד יכול לשנות בה ערך. היא קיימת בגרסאות בדי הרבה שפות, בכל שפה היא משהו אחר. ערך יכול להיות קיים באנגלית ולא קיים בספרדית, או קיים באנגלית ובצרפתית בנוסח אחר. עסק די פרוע, די פתוח, די פרוץ, ומצוין. ואני אומר מיד למה. האזרח החדש של המאה ה-21, כלומר, המיומנות החשובה ביותר לדעתי שהוא זקוק לה, זו המיומנות של לדעת לשפוט את החומר שלפניו. אנחנו מוצפים בחומר. אין שום בעיה, אם אני אומר לך כרגע, פיליפ השלישי מבווריה או משהו כזה, אם יש או אין, קיים או לא קיים, אין שום בעיה מיד לדעת אם היה, ואם היה, מי היה, פחות או יותר, ומתי היה, פחות או יותר, ולהתחיל לחפש. בניגוד לפעם, המוקד שלנו הוא לא מציאת החומר, אלא הערכתו. מורים ש... גדלו וחונכו על השיטות הישנות ועל העולם הישן, עדיין זקוקים למקור סמכות, מקור סמכות מוחלט, שלא לדבר על כך שמשרד החינוך של מדינת ישראל הוא מאוד מאוד ריכוזי ומאוד רואה את עצמו כמכיל את הכללים לגבי מקורות סמכות. כל מנהל וכל מורה רגילים שמקור סמכות טוב זו למשל אנציקלופדיה בריטניקה, אנציקלופדיה העברית. והם מכוונים את התלמידים שלהם למקורות מסוימים, ואיזה פלא, פחות או יותר, יקבלו תמיד את אותן תשובות. שהן תשובות אולי נכונות יותר או פחות, אבל הן תשובות לא רלוונטיות למאה ה-21, לא רלוונטיות לעולם שהתלמיד עתיד להתמודד איתו ומתמודד איתו כבר. איך אתה חושב באמת התגברו על הבעיה הזאת שאתה בעצמך אז אני אומר לך, אני אגיד לך איך אני משתמש בוויקיפדיה, ומכאן אפשר לגזור אין ספור דרכים חינוכיות ומטלות שיעורי בית החל מ-1 בספטמבר. כשאני מחפש משהו בוויקיפדיה, אני מחפש ביותר משפה אחת. בוא נגיד לצורך העניין שלנו עברית ואנגלית. שלא יגידו טוב, לא חוכמה או יודע דברים אחרים. עברית ואנגלית. ואני משווה. אני מגלה מה משותף ומה שונה. אני בודק את הסגנון שבו הדברים כתובים. אני בודק, למשל, אפשר בוויקיפדיה לראות איזה משתמש ערך וכתב, לראות באיזה עוד ערכים הוא נגע. אפשר לראות עד איזו דרגת פירוט הגיעו. ישנם ערכים, למשל בכימיה, בביולוגיה, שכתובים ברמה גבוהה ביותר. אפשר לראות לאיזה מידע מפנים. אפשר לראות האם יש סתירות בטקסט. אפשר לראות האם יש, אם מדובר בהיסטוריה או בפוליטיקה או בגיאוגרפיה, אם יש איזושהי הטיה של החומר לכיוון אידיאולוגי מסוים, האם ההטיה הזו מתכזזת בשפה אחרת. אפשר לקרוא ערכים מסביב, לקבל תמונה. תגיד לי, אתה, עדיין סביר. אתה מסרטט פה משהו מאוד מסוכן לעני יודעתי. התלמיד יצטרך לדעת לברור מידע ולחשוב בכוחות עצמו? לברור מידע ולחשוב.
המערכת נכשלת בזה שנים. יש עדיין התנגדות עזה במערכת לגבי הצורך ללמד את התלמיד לחשוב. אני יכול בהחלט לומר לך, אם אתה בא אליי עם ערך מסוים, אני יכול לומר לך, אם הסגנון הזה מתאים, אם כתב את זה ילד בן 11, שובב וחבלן, או כתב את זה אולי חתן פרס נובל, שלא מגלה את שמו בהתערבות שלו בוויקיפדיה. אלה דברים קריטיים למאה החדשה, קריטיים לעולם של הצפת המידע, דברים שבלעדיהם אי אפשר לחשוב על אדם כותב, על אדם יוצר, על אדם שמשתתף בשיח המדעי או בשיח הפוליטי. אתה הרי מקבל באימייל אין סוף מסמכים שנשמעים כתיאוריות מבוססות על אני יודע מה. אני קיבלתי אתמול על הסוגסטיה שאובמה מפעיל בנאומים שלו, וכיצד זה גורם לתמיכה חסרת פרופורציות במדיניות שלו. זה נכון, זה לא נכון, מה זה סוגסטיה, איזה טכניקות קיימות וכו' וכו' וכו'. אני צריך לשפוט את החומר. ויקיפדיה זה השדה הגדול של ההתנסות שלנו בשיפוט בחומר. יתרה מכך, לא נראה לך, לא מוצא חן בניך, ארוך, כתוב, שנה. גם באנציקלופדיה בריטניקה היו ויש שגיאות ושגיאות חמורות. כשאני למדתי באוניברסיטה בסביבה מאוד מאוד רצינית ברמה גבוהה מאוד, אמרו אם אתם רוצים את הבריטניקה לכו למהדורה של 1911, היא האחרונה שהייתה שווה משהו. אז מה זה אומר? זה אומר שגם בבריטניקה אני חייב להיות זהיר, ובבריטניקה אני לא יכול לשנות, אני לא יכול להותיר את החותם של הגילוי שלי איפה הייתה השגיאה. אני אכתוב מכתב למערכת של בריטניקה וכו' וכו', אבל בוויקיפדיה אני יכול להתערב בפנים. ודי לחכימה אם אני אומר שאני בזמן שביתת המורים הגדולה עקבתי אחרי ההתפתחות המרתקת של הערך יולי תמיר בוויקיפדיה. ובוא נגיד שיש לי יותר מחשד ומושג מי כתב אותו בהתחלה ומי התערב בו בהמשך. טוב, זה כבר, אתה יודע, אנחנו זה כבר מתחום, נגיד, התחקיר הפוליטי. נגיד עוד משהו. אחר, כן. בוויקיפדיה יש עשרות אלפי ערכים שלא יהיו בשום אנציקלופדיה. של התרבות המכונה עממית, של הידע שמכונה אקטואליה. וזה דינמי וזה מתעדכן. עכשיו, אני אומר, ייקחו בתי הספר התיכוניים שלנו, מכיתה י' ומעלה אפילו, ייקחו על עצמם משימה. והיא שימוש פעיל בוויקיפדיה. כלומר, כל פעם שתלמיד מוצא משהו לא בסדר, יתערב, יתקן. ויהיה תיקון על תיקון ותיקון על תיקון על תיקון. כמו חכמי התלמוד, כמו המשנה, כמו כל המסורת היהודית, כמו כל המסורת של המערב. מתקנים, קוראים ומתקנים, ולפעמים כשמתקנים, שוגים בדבר אחר. והתהליך המצטבר, הכללי, הדמוקרטי הענקית הזאת, בגדול, לא בכל מקרה ספציפי, תיצור ויוצרת כבר אנציקלופדיה מצוינת שמצדיקה את התפיסה החדשה לפי האינטרנט, זו ההרחבה של השכל האנושי. לא כל מה שאני יודע זה נכון. לא כל מה שאני ידעתי עדיין נכון היום. לא כל מה שאני זוכר זה בדיוק כך. אז מה ההבדל? ההבדל הוא רק אחד. הדיקטטורה של מקור הסמכות שמכונה המורה או המנהל או שר או שרת החינוך או הממשלה או המדינה או המסורת הקודמת שלא רוצה שיתקנו אותה. יפה, יורם. שנה טובה לכולם. תודה רבה לך. וכל טוב. להתראות. כל טוב.